מה שקורה פה היום זה שהעם קם, העם מתקומם מול ניסיון הפיכה משטרית בלתי חוקית. מנסים לשנות את המשטר בישראל ולהפוך אותנו מדמוקרטיה לדיקטטורה. זה תהליך שיביא לחורבן הבית, לחורבן המדינה. אנחנו נמצאים ממש על הסף של זה, והאנשים האלה הגיעו לכאן לעצור את זה. מה את אומרת לנשיא המדינה שאומר, חבר'ה, תעצרו, בוא נדבר? אחד, אני אומרת שנשיא המדינה הביא הצעה וניסה לייצר איזושהי סימטריה מזויפת, כאילו יש פה שני צדדים. אין שני צדדים. יש צד אחד שהוא התוקפן, שהחליט לתקוף את הדמוקרטיה ואת הציבור ואת הזכויות של כולנו. ויש צד שני שמתגונן. הניסיון לייצר סימטריה מזויפת וכאילו מסע ומתן, מה נעשה? מסע ומתן בין הנאנסת לאנס על כמה יהיה האונס? לא. ודבר שני שאני אומר את זה, הנשיא קורא להידברות, איזה הידברות? האנשים האלה רצים בחקיקה, מתקדמים עם החקיקה, כל המהלך של הנשיא משרת את נתניהו. נתניהו רוצה לפרק את המחאה, לפרק את ההתנגדות האזרחית באמצעות הידברות, ועדות, כל מיני הצגות וקשקושים, אבל הציבור לא מטומטם, והציבור כבר יודע, לא תהיה ועדת טרכטנברג 2, לא יהיה מאבק הנכים שבו פיצלו את האנשים, האנשים יודעים מה קורה כאן. הדבר הזה, ההפיכה המשטרית, צריכה להיעצר.